שלום לכולם, רציתי להראות איך אני עושה לאנשים ייעוץ ב-VRF, גם במערכות אחרות, גם במזגנים רגילים. איך אני עושה את זה בתוכנת הסקטשאפ. זו תוכנה ממש מעולה לעשות דברים וקל ללמוד אותה, ואני ממליץ לכל אחד שמתעסק במיזוג אוויר לעשות את זה. דבר ראשון שאני מקבל את התוכנית של הדירה, כאן אני כבר הכנתי כמה דברים שהסרטון יהיה קצר, אז אני מותח אותה לפי הקנה מידה. איך אני עושה את זה? אנחנו פשוט נכנסים פה למטר, ואני לוקח את אחת המידות שעל התוכנית, נניח פה זה 2.9, אז אני כותב פה 2.9, עושה אינטר אינטר, ויש לי את המידה המדויקת. זה אומר שכל מה שאני אעשה פה, למשל עשיתי פה הנמכת גבס, למשל עשיתי פה סינרים של גבס, כל הדברים האלה אני אקבל במידות הנכונות. בנוסף, אם אני אכניס מזגנים לכאן, אני אקבל אותם אחד לאחד, כי המזגנים האלה כבר מוכנים אצלי ברשימה. אני תכף אראה את זה, הנה פה, הנה כאן יש לי רשימה. הכנתי לי את כל הרשימה של המזגנים שאני מייבא לתוך התוכנית. כאן אני עושה את האינפורט, עכשיו אני כבר הכנסתי את זה בתוכנית ואין לי צורך בזה. כל האביזרים שקשורים במיזוג אוויר, פה אנחנו רואים למשל מזגנים מלאים שהוצאתי משם, פה אנחנו רואים מזגן מתועל. כל הדברים האלה אנחנו נכניס לתוכנית והם יהיו במידה הנכונה, ואז נוכל עם הלקוח לתכנן את זה בזום באחד לאחד איך זה ייראה בשטח. או למשל אני יכול למדוד לאיש גבס את המרחקים של הגבס. אני אקח למשל את הסינר גבס הזה ואני אבדוק את המידה, כמה יוצא לי במידה הזאת. למשל פה אני רואה שיצא לי 5.67, פה יצא לי כמעט 2 מטר, וכך כמה יצא ללקוח מבחינת הגבס. לשלוח את התוכניות האלה גם לאיש גבס והכל יהיה לו ברור ומובן. עכשיו לגבי התוכנית הזאת, אז קודם כל אני שלחתי את המיקומים של הנקודות. כל הדברים האלה זה לא מעניין אותו, אבל הנקודות, ההכנות של המיזוג אוויר, אני גם שולח בסקטשאפ לקבלנים. אז למשל כאן עשיתי נקודת ניקוז, פשוט לקחתי עיגול 0.1, צבעתי אותו בכחול, כתבתי נקודת ניקוז. כאן למשל נקודת חשמל. כאן למשל פקט תלת פאזי 16 אמפר, רואים פה? כאן למשל צנרת של מיזוג אוויר 3/3, רואים את זה פה. אני אזיז את זה קצת יותר למטה שיראו. אני צריך גם להוסיף חשמל, רק להדגמה, אני לא נכנס עכשיו לגבי היחידות. יש כאן את המזגן המתועל שהולך לסלון. בדרך כלל אנחנו ללקוחות ממליצים בסטנדרט לעשות מתועל אחד לסלון מטבח ומזגנים מלאים לחדרים. אז המזגן המתועל הזה היה לי אפשרות, עכשיו אני אזיז אותו ואני אראה לכם, אני לוחץ M, מזיז אותו כאן, היה לי אפשרות לשים אותו באמבטיה, אפשר לראות, אבל אם אני שם אותו באמבטיה זה מצריך ממני הנמכה של כל האמבטיה, שזה מייקר, גם לפתוח את הבלוקים. המערכת הזאת היא מאוד שקטה ואפשר לשים אותה קרוב לסלון. אז ב-VRF אני משתדל לשים את המתועל בפרוזדור, כיוון שלא שומעים אותו, וחבל סתם להנמיך אמבטיה אם אין צורך. נחזיר אותו לכאן לפרוזדור, ואז אני רואה למשל, זה דברים שאני עושה עם הלקוח בזום, שבפרוזדור הוא לא נכנס, אתם רואים? הוא 1.40 מטר, והפרוזדור כאן זה 124. אז מה שאני עושה, בא לי רעיון לשים אותו כאן למשל, אבל מה שאפשר לראות שכאן למשל הוא בולט לכיוון המטבח, אבל חשבתי על רעיון להנמיך גם מעל המטבח ולהוציא תעלה אחת לפה. פה יהיה לו תריס אלומיניום צר, סלוט נניח, פה יהיה לו תריס שני ופה יהיה לו תריס שלישי. גם את התריסים האלה אני יכול אחרי זה לצייר, יש לי את זה מוכן ואני יכול לשים את זה כאן, אבל אני לא אעשה את זה כי זה ייקח לי זמן. אבל זה הרעיון הכללי מבחינת המתועל. מבחינת האליים, הכנתי אותם כאן כבר. אז אם אני שם, דרך הלילים אני שם מעל הכניסה לחדר, כי אני יודע שאין שום בעיה מבחינת ארון או משהו שיפריע. נשים גם את האלי השני, נביא אותו לכאן, אותו בכניסה לחדר הזה. בממד אני יכול לעשות גם מזגן אלי, אבל אם אני עושה מזגן אלי בממד וזה יכול להיות בעיה, אני פוגע באטימות של הממד, מה שיש אנשים שלא אוהבים. למשל כאן אני יכול לשים מזגן נסתר בלי שום בעיה, יש פה 124 והמזגן הנסתר הוא לא כזה גדול, הוא בסך הכל 70 והוא יכול
להיכנס לי כאן. אז בואו אני אראה איך אני עושה את זה. עוד פעם, אני נכנס פה באימפורט, נכנס, לוקח אנרג'י לחץ גבוה קטן, אני חושב שזה מזגן הכי קטן שיש, בסך הכל 9600, עושה לו יבוא, מביא אותו לכאן. יש לי כאן תמידות, וזה קצת מפריע, אז בואו נמחוק אותן. 1, 2, 3, לא צריך תמידות, כי אנחנו רואים יפה מאוד את הגדלים גם ככה. נזיז אותו קצת שמאלה, יש לנו פה את השירות שלו, את הפתח שירות, זה כבר קודם, אני הכנתי כי ידעתי שזה מה שהולך להיות, ואז אנחנו יכולים להביא תעלה אחת לכיוון הממד, ואוויר חוזר יבוא מהפתח הזה של הממד שמכינים לו. כמובן שאם אנחנו שמים פה יחידה, אנחנו חייבים לעשות לה חיצה של גבס באזור הזה, כי אנחנו לא רוצים שהאוויר שיגיע מהסלון ייכנס ליחידה הזאת. אנחנו רוצים רק שהאוויר מהממד ייכנס ליחידה הזאת. זהו, דבר חנוכיה. יש לי כאן חנוכיה שהכנתי כבר מראש, אני מביא אותה לכאן. אני חושב שכאן זה מקום טוב, מפני שרצוי שהחנוכיה תהיה במקום, יהיה אליה גישה. אם חס וחלילה יש איזו דליפה בחנוכיה, נוכל להגיע ולטפל בה. הסיבה שביקשתי מהקבלן כאן ניקוז, זה מפני שתי היחידות האלה הן מאוד קרובות ויגיעו לי כאן. שתי היחידות האלה גם כן יש להם משאבות, אין שום בעיה, הם יגיעו לי כאן, ואני יכול להנמיך את התקרה הזו במינימום, אפילו ב-37. שתי היחידות האלה יש להם משאבות, המים יוצאים מלמעלה ואין בעיה שהם יגיעו לניקוז הזה. זהו, אני חושב איך אני שולח בתוכנית סקטשאפ לאנשים, גם לאנשי גבס. למשל, אם אני לוחץ כאן, אני יכול לראות, תסתכלו כאן את המטראז', אני לא חייב למדוד שום דבר, לעשות חישובים. נניח אני רוצה לדעת את גודל החדר הזה, אני עושה פשוט מאוד ריבוע כזה, סתם דוגמה, אם אני רוצה לדעת איזה גודל יחידה לחדר הזה, אני עושה ריבוע כזה, ריבוע כזה, מוחק את הקו באמצע, לוחץ אינפו, ויש לי 14 מטר מרובע חדר הזה. אז לפי זה אני יכול לקבוע את גודל היחידות. אותו הדבר אני עושה בסלון מטבח, ולפי זה אני קובע את גודל היחידה לסלון מטבח. זהו, אני חושב שדיבה מעולה למיזוג אוויר. תודה רבה לכם שצפיתם בסרטון, להתראות בסרטון.